שלום, זה אייל. וזאת סיגל. אנחנו זוג מיישוב יובלים שנמצא בצפון, כרגע לומדים בפסיכומטרי ומתכננים את החתונה שלנו. וזאת ג'ונה, הכלבה שלנו. מצאנו את ג'ונה ביער ליד משגב, מוכה וחבולה וכמעט בלי פרווה. אבל כשיודעים, התאהבנו בה ממבט ראשון. כמו שכולם יודעים, נשים שווה צרות. ג'ונה הייתה חולה בקדחת קרציות מהרגע שאימצנו אותה. אחרי ההתייעצות עם הווטרינר הוא אמר לא להיקשר לכלבה כי יש לה מספר ימים לחיות. זה הדבר האחרון שזוג צעיר מצפה כאשר הוא מאמץ כלבה חדשה. כנגד כל הסיכויים ובעזרת כל התרופות שהבאנו לג'ונה, היא החלימה כמו גיבורה כעבור חודשיים. אבל פה הסיפור לא נגמר. הסיפור ממשיך במקרה שקרה לפני חצי שנה. ג'ונה חזרה צולעת מטיול. אחרי שראינו שהצליעה לא עוברת, הלכנו לווטרינר והוא אמר שהבעיה היא הרבה יותר עמוקה מסתם צליעה וצריך טיפול תרופתי. 4 חודשים עברו, אבל המצב רק החמיר. בסופו של דבר התייעצנו עם הווטרינר והחלטנו ללכת למכון חוות דעת שנמצא במרכז על מנת להתייעץ עם רופא מומחה לאורתופדיה לכלבים. בסוף הפגישה הוא אמר לנו שהמצב רק יחמיר, ולג'ונה יש מחלה שנקראת היפ דיספלציה. בדיוק. והטיפול היחיד שמתאים לגיל הצעיר שלה, שהוא 1.5 שנה, יהיה החלפת מפרק הירך. ג'ונה חולה במחלה בשתי הרגליים האחוריות שלה, אך ברגל שמאל השחיקה הרבה יותר גדולה ורגל ימין נושאת את רוב המשקל, מה שיוביל בסופו של דבר לשחיקה חמורה אף יותר ברגל זו. עקב הניתוח ג'ונה תעביר 65% מהמשקל לרגל המנותחת, מה שימנע מרגל ימין להישחק, וכך נציל בניתוח אחד 2 רגליים. תדמיינו, כמו אצל בני אדם, זה מפרק הירך וזה עצם הירך. אצלנו ואצל הכלבים יש סחוס באמצע, אבל אצל ג'ונה אין, ולכן נוצר רווח וכל פעם שהיא דורכת היא מקבלת מכות. ככל שהמכות יותר גדולות, ככה המפרק נשבר ונחרך, וזה בעצם המחלה שיש לה. הניתוח כולו עולה 13,000 שקלים. ופה אנחנו פונים ללבכם. אנחנו יודעים שהסכום הזה הוא לא פשוט והוא גם לא מעט, אבל אנחנו מרגישים שבעזרתכם אנחנו נוכל להשיג את המטרה שלנו ולהציל את הרגליים של ג'ונה. אנחנו נשמח לכל תרומה, וכמובן שהרגליים של ג'ונה יודו לנו אפילו הרבה יותר. תודה רבה. תודה.